מירי, ניר יצא עכשיו השעה 11:50 בלילה. בסדר, הוא חייך, הוא צוחק, הוא מתבדח. היה כאילו, מה? היום השגתי לו עבודה. פעם ראשונה שלה במעצר. אישה שמפגינה איתנו מאז נובמבר מול הבית של מלי נפתלי. בעלה הגיעה לעזור, ואני יכול להגיד שזה אחד המעצרים המוזרים ביותר שמשטרה יכולה לעשות. אבל אמרת שהיה רופא. הנה, אנחנו מקבלים דיווח שעד עכשיו לא הגיע רופא לבדוק את... מירי, ספרי לנו מה קורה בפנים. אנחנו בשידור חי. בפנים המצב... המצב סוער. יש את מירה שנעצרה על זה שהחזיקה בתיק שלה, המגפון שלא שלה בכלל. יש את אורה, את אסף ואת ירון, שרק שאלו אם מותר להיכנס לרחוב של מנדלבליט, ואפילו לא ענו להם ועצרו אותם. הם פעם ראשונה פה. יש את דודו שמקופל מכאבים, ואת מני שחטף מכות רצח ומכות בראש. האם מני פצוע? מני פצוע, כן, ביד ובשתי הידיים, והוא קיבל מכות בראש. הם השקיעו אותו על הרצפה, הייתה שם אלימות. הוא קיבל... נוראית. הוא קיבל עזרה רפואית עד עכשיו? עד עכשיו הוא לא קיבל עזרה רפואית. מפקד אתה, עכשיו ניגשתי ואמרתי לו, מה קורה? למה מני ודודו לא רואים רופא? הוא לא אמר לי שהוא רוצה לראות רופא. אנחנו כבר מדברים, בני ואני נכנסו ב-8:20. כן. ורק עכשיו הוא שואל אם מני רוצה לראות רופא. השעה עכשיו קרוב ל-2 בלילה, עד עכשיו לא קיבל רופא. לא ראו רופא, ושאלו, עכשיו הם שאלו אותם אם הם רוצים להתפנות לבית חולים. רק עכשיו. שאלו אותם, הם לא חושבים שאתכם... נראה, איך החוויה? בת כמה? מותר לשאול? אני בת 64. אישה בת 64, באה להפגין למה? ספרי למדינה. אני באה להפגין למען המדינה שאני אוהבת, למען הערכים שאני מאמינה בהם, למען הדמוקרטיה, למען זכויות הפרט, למען הילדים שלי, למען טוהר המידות, למען שלטון תקין. וזו הפעם הראשונה שאת נעצרת בכל חייך? לא, זאת פעם שנייה. קרה לך עוד פעם? כן. מה קרה בפעם הראשונה? בפעם הקודמת, אני כבר מפגינה פה 5 חודשים, ואחרי שהרחיקו אותנו מהבית של מנדלבליט ומהרחוב, היו שם ניידות. באחת הפעמים שהגעתי לא היו ניידות, אז לתומי חשבתי שמותר להיכנס לרחוב. נכנסתי עם דוקטור יוסי זרניק לרחוב, ועצרו אותנו. אוקיי, זו הפעם השנייה, והיא בעצם הרבה יותר כואבת, כי יצאת בוכה. יצאתי בוכה בגלל האלימות שראיתי. אוקיי, ואיך היחס אליכם בפנים? היחס, תראה, היחס סביר. היחס סביר. על מה את מורשמת בכלל? מה זה, מה כל החקירה? על מה נסובה החקירה? למעשה, מה שקרה, אני חציתי את מעבר החצייה, ועמדתי שם משלת, ואז ניגש אליי שוטר בשם משה אל, ואמר לי, תחזרי בחזרה לכיכר. המעבר החצייה היה מלא במכוניות. אמרתי, אני לא יכולה לעבור עכשיו. כשזה התפנה והיה ריק, אז הוא אמר לי, יאללה, עכשיו תעברי. אמרתי, אליי לא פונים ביאללה, דבר אליי יפה, תגיד לי בבקשה. אז הוא אמר לי, את עכשיו מורכבת לזיהוי. אני לא אומר בבקשה, אני לא אגיד לך בבקשה, את מורכבת לזיהוי. זהו, על האדו שלו? כן. זהו? כן. מה זה קשור, ומה מורשמת? בהפרעה לשוטר במילוי תפקידו. לא. מזעזע. פשוט מזעזע. לא, מסוכנת, לא. מסוכנת לביטחונו של הציבור המדינה. מסוכנת. כן. תסתכלו עליה. ניר. מסוכנת לציבור. ערבות של 5,000 שקל, ושבועיים אסור לה להגיע לאזור פתח תקווה. ושם עם ישראל. מורחקת שבועיים מפתח תקווה. מורחקת שבועיים מפתח תקווה. אפשר לחשוב איזה עיר. טוב, חברים, אני מסיים את הסידור הישיר. כרגע משוחררת אחת מתוך 8 או 9, אני כבר לא יודע. אנחנו מחכים למשוחררים האחרים. הנה אשתו של מני נפתלי כאן, בוכה, מחכה. רוצה לדעת מה קורה עם הבעל של האהוב, מה שלמה,
ואנחנו יודעים עכשיו להודיע שהוא עדיין לא קיבל טיפול עד עכשיו. יש לנו פה עוד לילה ארוך כאן בפתח תקווה. הם בפאניקה בפנים, הם בפאניקה עם בעל ואורה, אורה נשארה בלי סיגריות והם לא רוצים לתת לה לעשן, זה בלי תרופות ועם בעל, לראות את דודו ולראות את מני. אוהבים אותך נירה. יורי צועק רק לו רק ביבי. יורי עושה צחוק. יורי יודע לקחת את זה בהומור, אבל לא כולם. לא כולם יודעים לעשות את זה. לא, הם בפאניקה, הם בפאניקה, וזה מובן. קשה. המדינה שלנו יורדת עוד שלב לתהום. קשה מה שהולך פה. הדברים שאת אומרת הם קשים. אני חייב להגיד לך שכשאני רואה אותך, ואני מבין שלהסתכל על אדם אכפתי כמוך, מול השלטון ששולחים שוטרים נאלחים להתאמר בך ולפתוח לך תיק, זה מזעזע. תודה לך אדוני, לילה טוב. תודה טוביה, לילה טוב. ביי בי, תודה. תנסו לישון טוב, אוהבים אותך. ביי. טוב חברים, אני מסיים את השידור הישיר כרגע, אנחנו נחזור בשידור ישיר נוסף כשיצאו אחרים ונדע מה קרה בפנים.